אז איך הגעתי מלהיות מפקד ביחידת מגלן למלווה משקיעים בנדל"ן? אז בגיל 21, כשהשתחררתי מהצבא, בתור אחד שלא היה לו יותר מדי כסף בבית, מאוד עניין אותי לעשות הרבה כסף וכמה שיותר מהר. אז התלבטתי בין 3 דברים עיקריים: שוק ההון, שיווק שותפים ונדל"ן. בדקתי ככה כל דבר וחקרתי אותו טיפה לעומק, והבנתי שנדל"ן זה התעסקות עם אנשים, ואני באדם שמאוד מאוד אוהב אנשים, ולכן הלכתי לכיוון הזה. התחלתי לעבור ליווי, מישהו שעשה כ-40 עסקאות בתחום הזה. הוא לימד אותי מאפס איך לחקור שוק, איך למצוא דירה מתחת למחיר השוק. ובזמן הזה עבדתי ב3 עבודות. אז במקביל לכך שעבדתי ב3 עבודות, התחלתי לחקור את השוק בעפולה. הייתי צריך פעם או פעמיים בשבוע להגיע לשוק, לדפוק על דלתות, לחקור, לראות מאות של דירות כדי להגיע למחירים המדויקים ולהבין מה מחיר השוק באזור. אחרי חיפוש של כ3 חודשים, באמת מצאתי את הדירה הראשונה שלי, וקניתי אותה כ10% מתחת למחיר השוק. באמת הצלחתי לחסוך את הכסף הזה ככה כמו שצריך, בגלל שזה באמת היה כל ההון שלי. קניתי דירה שהיא די שבורה, לא נשאר לי כסף לשפץ אותה. הייתי צריך גם לנסוע לעפולה ולשפץ את הדירה בכוחות עצמי. הכל למדתי דרך יוטיוב ובניסוי וטעייה, וזה לקח המון זמן כל התהליך הזה. למדתי מה צריך לעשות כדי לייצר נכס מבוקש בשוק ולהשכיר אותו מאוד מהר. ולמה אני אספר לכם את כל זה? בכל התהליך הזה למדתי איך לייצר נכס מאוד מבוקש בשוק, ומהר מאוד הזכרתי את הדירה. ואז פתאום קיבלתי את הכסף הראשון שלי מנדל"ן. היום אני במקום שכבר עשיתי עשרות עסקאות נדל"ן, ואני מלווה משקיעים לעשות עסקאות חכמות בדיוק כמו אותן עסקאות שאני עשיתי לעצמי. והיום אני יכול לקחת כל משקיע לעבר העסקה הכי טובה ומדויקת בשבילו. ואם אתם רוצים לבוא ולשמוע עוד פרטים על תוכנית הליווי שלי, תשימו עוקב ושלחו לי הודעה עכשיו.